שלום לכולם, היום אנחנו לומדים את פרשת תצווה, ספר שמות, פרק כ"ז, פסוק כ'. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, כתיר למאור, לעלות נר תמיד. כבר בתוך הפסוק הזה, יש לנו הרבה תובנות שאנחנו, רוב השיעור נתעסק בלהעלות אותן, אבל הפרשה מדברת על המשך של העניין של בניית והפעלת אוהל מועד. כדי להבין את המסגרת, אנחנו עדיין במעמד הר סיני. דיברנו כבר בשבוע שעבר, במעמד הר סיני, איך הזוהר אומר, כאשר התחיל הקדוש ברוך הוא לדבר, יצאו נשמותיהם של ישראל, וקיבלנו את כל הידע האדיר הזה בהכל, במכה, בבת אחת, מה שנקרא, והם רואים את הקולות. איך אתה יכול לראות את הקולות? לא כשאתה בתוך גוף, אלא כאשר אתה נמצא במקום שהוא מחוץ למסגרת של הגבולות של הגוף. והזוהר ממשיך ומתאר לנו, דיברנו על זה, איך המילים, כל מילה ומילה שירדה מלמעלה, הקיפה את נשמותיהם של ישראל, ריפאה אותם ונחקקה בלוחות, וכל אחד ואחד מישראל רואים את המילה נחקקת ברוחות, ואיך שהיא נחקקת ברוחות יוצאים ממנה ענפים, פירושים, גזרות, עונשים וכן הלאה וכן הלאה. בעצם הם רואים את הקולות, איך אתה יכול לראות קולות, אלא מה שהם רואים, אנחנו רואים, זה בעצם את כל החוקים של היקום, את כל המבנה של התוכנה של היקום, והמבנה הזה של התוכנה של היקום מקודד במה שנקרא חמישה חומשי תורה. החלק המיידי שיורד או שמתבטא, מדוע? מכיוון שכשאתה לא נמצא בתוך גוף ולא מוגבל לא על ידי החושים, העיניים, האוזניים ולא על ידי המוח, אתה יכול לקלוט את הכל במכה. אחר כך צריך, כדי להביא את זה לעולם הגשמי, אתה צריך לפרט לפרטים, אתה לא יכול להעביר את הכל בשלמות, וזה לא להעביר, מחוץ לגוף, כמו שאתה קולט את כל הקובץ, אין זמן, אין מרחב ואין פרטים, הכל שלם. כשאנחנו יורדים לתוך הגוף, זה עולם של פרד, של פרטים, של פירוט, והפירוט הזה מסתעף עשרת הדיברות ביתרו, פרשת משפטים, שזה כל הדינים והחוקים שבין אדם לחברו, ובנייתה של חברה מתפקדת, שומרת חוק, ואחרי כן פרשת תרומה, איך אנחנו עכשיו לומדים את המטרה של כל אחד ואחד מבני המין האנושי, איך אנחנו לומדים לעשות את זה. פרק א', חלק א' זה פרשת תרומה, חלק ב', פרשת תצווה. פרשת תרומה, דיברנו על עניין של תרום ה'. אנחנו חיים במציאות שמוגדרת במסגרת עץ החיים, שזה שם השם, י' וה', ו' וה'. ה' התחתונה מסמלת, מייצגת את העולם התחושתי, הגשמי שלנו. אנחנו בעצם ספירת מלכות, כי אנחנו בעצם הלקוח קצה. עץ החיים, השפע יורד וזורם ועובר דרך המסכים, דרך היערות, דרך הספירות, עד שהוא מגיע אלינו, מה שנקרא מלכות. למה מלכות? מלשון שלטון. אנחנו שולטים בזרימה של השפע במדרגה שבה אנחנו נמצאים, לכן היא נקראת מלכות. אם אנחנו בונים את הכלי כמו שצריך ומתחברים לרשת של השפע של עץ החיים כמו שצריך, אנחנו בעצם יודעים איך לבטא את השפע בעולם הזה, ואנחנו קובעים את זה. ואם אנחנו לא יודעים איך להתחבר כמו שצריך, ואנחנו לא בנויים לפי התקן של עץ החיים, אז אנחנו חווים מחסור, רקנות, חושך, כאב, צער וקונפליקטים וכן הלאה. מי קובע את זה? רק אנחנו. כלומר, בכל היקום כולו, השליטה של האור,
של בורא עולם היא אינסופית ללא עוררין. אבל בתוך תהליך של רב שלבים, שבעצם זה דבולוציה, לא אבולוציה, אבולוציה זה מלשון השתלשלות ממדרגה למדרגה, פה זה דבולוציה, הייתה העולם נברא במדרגה מושלמת לחלוטין, והיא ערב והיא בוקר יום אחד, ואז היה צריך בתהליך מאוד מאוד מסובך של השתלשלויות, זה בעצם ירידה בערך, עד ליצור את המציאות שבה אנחנו מושלים בה. אנחנו המלכות, מכיוון שמי שקובע האם יהיה גילוי של שפע זה הלקוח קצה, שזה אנחנו. מלכות, כי אנחנו מולכים ושולטים במציאות שלנו, ורק כאשר אנחנו לוקחים אחריות על הזרימה של השפע ומבינים איך זה עובד, רק אז זה עובד. ועד שנגיע לזה, אנחנו חווים מחסור, בלבול, ואז אנחנו מגיעים גם לאחת המכשולים הגדולים ביותר, שאנחנו מאשימים את בורא עולם בזה שאין לנו, בזה שחסר לנו. כאשר בעצם הסיפור שבורא עולם כבר נתן לנו, זה מונח בחשבון נאמנות, אלא מבחינתו זה כבר ניתן, וכל העומד להיגבות כגבוי דמי, זה כבר מבחינת בורא עולם, מבחינת כל הבריאה זה כבר קרה. רק שאנחנו נמצאים בגבול שנקרא עולם האשליה, החוסר, העולם הגשמי, פה בעולם הזה יש חושך כדי שנהפוך אותו לאור, יש מרירות כדי שנהפוך אותה למתיקות. אוקיי. אז אם פרשת תרומה הייתה בעניין של איך אתה בונה לך מציאות ומרים אותה, להתחבר לעולם הרוחני העליון, למימד של השפע העליון שנקרא עץ החיים, למימד המטאפיזי מיסטי, שהוא מעבר לחושים, המימד ששם, משם באה הנשמה שלנו, ומשם מגיע כוח החיים, איך אנחנו בעצם מרימים את עצמנו לזה, אנחנו מרימים את המדרגה הזאת למקום שזה בעצם הסיפור של התורה, איך עושים את הדבר. אין כאן טריקים, אין כאן, יש פשוט כלים מאוד ברורים, והכלים האלה זה בעצם התורה. התורה היא זאת שבעצם נותנת לנו את ההוראות איך להתחבר, ובעצם כמו שאמרנו, איך האדם לוקח את החלק שהוא רואה בחיים שלו, הבית שלו, העסק שלו, החפצים שלו, הרכוש שלו, הקהילה שלו, המבנה, המקום שהוא גר בו, כל מה שהוא עושה הוא מייצר, איך הוא הופך את זה לכלי של הערה, איך הוא בעצם מחבר את שני העולמות. כאשר אנחנו מגיעים לפרשת תצווה, פרשת תצווה בנויה במבנה תחבירי מיוחד, כמו שהזוהר מפרש. אם אנחנו מסתכלים, בואו נלך רגע לפרשת תרומה. רוב הפרקים בכל פרשייה, הנה פרק כ"ה פסוק א', פרשת תרומה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר בני ישראל ויקחו לי תרומה. פרשת תצווה, זה מתחיל, ואתה תצווה את בני ישראל. ויקחו אליך שמן זית זך, שמן זית זך, כתית למאור, להעלות נר תמיד. ואומר על כך הזוהר, במינים האלה, פירוש הזוהר, אנחנו קוראים עכשיו בזוהר, הסולם סעיף א', ואתה תצווה בני ישראל, המבנה התחפירי הזה מופיע בעוד מקומות אחרים באותה פרשה, ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך וגומר. אמר רבי חייא, מה ישנה הכה מכל אתר? למה פה זה שונה מכל מקום?
נכתיב, ואתה אקריב אליך, ואתה תדבר אל כל חכמי לב, ואתה תצווה בני ישראל, ואתה קח לך בסמים, ראש מור ודרור, ראש דרור, מור דרור, אלא כולה ברזה אילה היו, להכללה שכינתה בעדי. אלא, אומר לנו רבי חייא, הכל הוא בסוד עליון, זה לא סתם ששינוי במבנה התחבירי, היה שם חסר משהו, בא איזה סופר שלא הכיר את הכללים, והוסיף קטע על דעת עצמו. זה לא עובד ככה. כדי לכלול עמו השכינה. כי השכינה נקראת אתה, למה השכינה? הרי בעברית פשוטה, אתה זה אתה. מה זה השכינה? ברוך אתה, השם אלוקנו מלך העולם, יש ברכה. ואתה תצווה. אלא מה שיש כאן, זה בעצם לכלול עמו השכינה, כי השכינה נקראת אתה, למה היא נקראת אתה? אז זו המסביר במקומות אחרים. כי אתה, המילה אתה בנויה מאלף תף, כמו המילה את. מה זה את? המילה הזאת לא קיימת בשפות אירופיות, למשל. את זה אומר, בראשית ברא אלוקים, את השמיים ואת הארץ. כלומר, את זה אומר מאלף עטף של משהו מסוים, ואת הארץ, אלף עטף. אתה זה להתחבר לעולם הרוחני מאלף עד תף, אל ההי שהיא בעצם המציאות של הכלי לקבלת השפע בעולם. שוב, בריאת העולם נבריאה על בסיס של רעיון אחד בלבד, שאנחנו יכולים להגדיר אותו בשכל שלנו. מחשבת הבריאה היא להיטיב לנבראים. כדי שלהיטיב, אפשר יהיה להיטיב לנבראים, צריכים לברוא בנבראים רצון לקבל את הטוב הזה. הרצון שלנו נברא ככלי לקבל את כל השפע שברוא העולם משפיע לנו. אולי אי אפשר להשפיע השפע למישהו שלא רוצה אותו, זה לא נחשב שהשפעת את השפע הזה. אלא, עם הבריאה ונתינת השפע, נברא הכלי של הרצון הכי עמוק בנשמתו של כל אדם, ומכיוון שהוא בעצם תולדה של השפע הניתן, הוא גם נברא בצלם אלוקים. מכיוון שכך, לא רק שהוטבע בנו החשק והרצון לקבל את השפע הזה, אלא גם קיבלנו את הצורה של השפע הזה. כלומר, איך בן אדם יכול לחשוק בחירות, אם הוא לא חווה חירות מימיו? איך אדם יכול לחשוק בכל מיני, בטיסה ותעופה, אם הוא לא חווה תעופה מימיו? התשובה היא, קודם בא המילוי, שזה הנתינה של אור אין סוף, שבעצם אנחנו, הנשמות של המין האנושי, אנחנו בעצם הכלי שנוצר עם התפשטות השפע. קודם כל נברנו מלאים, אבל השפע הזה יש גם דמות, שהמהות של הנתינה של השפע היא מקום של בריאה. ולהיות בורא זה אומר שלוש הבחנות עיקריות. בורא הוא עצמאי, אף אחד לא אומר לו מה לעשות, ולכן גם אנחנו קיבלנו את המבנה הזה של החשיבה, אנחנו לא סובלים כאשר אנחנו נשלטים על ידי משהו או מישהו. אדם בן חורין יכול להיות מאושר, אדם שהוא עבד אין לו יכולת להרגיש אושר בר קיימא. בורא עולם הוא גם יצירתי, וגם אנחנו, יש לנו את התאווה ליצור. ולכן, לא יודע אם אפשר למצוא אנשים עצלנים מאושרים. אנשים המאושרים שאני מכיר, כולם מאוד יצירתיים, הם לא מחכים לאף אחד, הם יוצרים בעצמם ללא גבול, כל יום ויום בחיים שלהם זה יום של יצירה. והדבר השלישי, הבחנה השלישית, זה הנתינה. ואין אגואיסטים שמחים, מה לעשות? לא קיים כזה דבר. אם הם שמחים, הם לא אגואיסטים, ואם הם אגואיסטים, הם לא שמחים, ואם אומרים שהם שמחים והם אגואיסטים, אז הם שקרנים. בעיקר הם משקרים לעצמם. כדי שנוכל לברוא
את העצמאות שלנו, לברות היצירתיות שלנו ולתת לזולתנו, היינו חייבים להגיע למקום של רקנות מוחלטת, ושבה כדי להגיע לכל הדברים האלה, יש מכשול על ימין ועל שמאל. וכל דבר שבאמת משיגים חייב לבוא בהתמודדות, בהתגברות על קונפליקטים, על חושך, על ייאוש, על איבוד תקווה וכן הלאה. זה בעצם המהות של הקיום האנושי. השמחה לא יכולה להינתן במתנה, לא הצלחה ולא תחושת השובע, אלו הן תחושות שצריכות להגיע על ידי עבודה בלתי פוסקת. ואיך שהזוהר מלמד אותנו תחילת פרשת תרומה, בחינם יש רק צרות. ולכן, כל מה שהוא טוב צריך לעבוד, אפילו יוסף הצדיק והאבות, אף אחד מהם לא קיבל במתנה מאבא שלו, מאיזה דוד שלו, הוא מסתם מישהו את ההצלחה שלו, לא הכלכלית ולא הרוחנית ולא באלוקיות. כל אלה הגיעו להם בעבודה שאין כדוגמתה, לבד נגד כל העולם. ללא קהילה ממש. ללא תקדים. והם עשו את זה. לבד. אפילו יוסף כבר הייתה קהילה. לא. הוא נותק מהקהילה הזאת, מהמשפחה, מהשבט שלו. ועשה את זה לבד במצרים. ולכן הוא יוסף הצדיק ולא אחרים. ולכן כשהוא אומר ואתה, א', יש לנו אתה שזה המהות של ההערה המוחלטת של השלמות במסגרת של הכלי שלנו, זה השכינה, ויש את השוכן, והשוכן מיוצג באות וו. האות וו מייצגת את העולם הרוחני שמעבר. וו קצוות, או האות וו או המגן דוד שיש לו שישה שפיצים, וו קצוות, שהם מייצגים את החיבור שאנחנו מסתכלים כלפי מעלה לעולם הרוחני, העולם שמעבר מיוצג על ידי הוו, יש בו וו קצוות, שש ספירות, והוא בעצם הצינור שמעביר לנו את השפע מהעולמות העליונים. ברגע שאנחנו אומרים ואתה תצווה, בזה מתמצא כל הסיפור. מהי המציאות? מהו סיפור המציאות של המין האנושי? זה לקחת פיקוד, לצוות על החיבור הזה שבין המעשים ששייכים לעולם הקיומי שלנו, העולם החושי, לבין העולם המטאפיזי, העולם הרוחני, העולם האמת, העולם שמעבר, העולם הנשמות. ואם אני לא אצווה על זה, זה לא יקרה. כלומר, הייחוד של המין האנושי, שאנחנו בריאות קסומות, ואנחנו היצור היחיד עלי אדמות, אין בעלי חיים שיש להם את היכולת הזאת, היצור היחיד שיכול לצוות, לשון מצווה, ציוות, לצוות את השמיים עם הארץ, את הרוחני עם הגשמי, את הנשמה עם הגוף, את השפע במציאות המטאפיזית, עם הדבר היומיומי, כמו בית, חפצים, אוכל, כל דבר שהוא גשמי, אפשר לצוות אותו, לצוות על רוחני, לשכון בתוכו, ושהשוכן שוכן בתוך הכלי, זה נקרא שכינה. ולכן זה אומר לכלול עמו השכינה בציווי והדיבור, כלומר יש לו את הכוח, כולנו, לצוות ולצוות את האור שיכנס בתוך המציאות הגשמית, חושית. סעיף ב', אמר רבי יצחק, אני קורא בפירוש הסולם שוב, אור העליון שהוא זה אנפין ואור התחתון שהוא הנקובה, כלולים יחד במילה ואתה. כי אתה הוא שם הנקובה כנ"ל. כלומר, הנקבה, הכלי שמקבל, זה המציאות שלנו, אנחנו כולנו לפי הזוהר נקבות, כי כולנו באנו לפה לקבל. יש נקבות זכריות, גברים, נקבות נקביות, נשים. למרות שהזוהר אומר,
יש נשים שהן מאוד יוזמות שפע ונתינה ומודעות, הן יותר זכריות מהרבה גברים, שהן, כי יש בהם את החיבור הזה ואת התודעה הזאת, שאני פה מצווה את השפע לתוך המציאות הגשמית. ודרך אגב, אנחנו נמצאים בשלב שבו המין האנושי ברא את החברה הכי גשמית, מטריאליסטיק, אי פעם. באיזשהו מקום אפשר להגיד שהרוחניות של הימים העתיקים הומרה בדתות שפכו להיות לתאוות בצע של כוח וכסף. ובמאות שנים האחרונות, החלק הגדול של המין האנושי החל להתמרד נגד הדת. נגד הדת הממסדית. מדוע? מכיוון שהתמימות האנושית שחיפשה את החיבור למיסי, למטאפיזי, לרוחני, היא עברה התעללות קשה מאוד מממסד דתי, שאומר, לא, לא, זה שום דבר, אתה תציית. כל המהות של הדת ועבודת הבורא זה ציות מוחלט לנו, נציגיו על האדמות. ובשם הציות הזה, נלקחו זכויותיו של הפרט, ונרמסו, ונדרסו, עד כדי כך ששקענו במה שנקרא חשקת ימי הביניים. ההתעללות וחוסר הצדק שנעשה בשם בורא עולם, בשם הכללים של הדת, בעצם הניצול של התמימות האנושית, היו כל כך נוראים שהמין האנושי החליט, הגיע למסקנה שהדרך היחידה להגיע לחירות, זה פשוט להתנתק מהממסד הדתי כמה שיותר רחוק. התוצאה הייתה ששפכו את התינוק יחד עם המים. כי אז בא ממסד חדש, שהדת שלו אין כזה דבר מטאפיזי, אין כזה דבר רוחני, הנשמה לא קיימת בכלל. כל זה היה ממקום של אג'נדה מיוחדת, שאין מטאפיזי, אין מיסטי, ובזה אנחנו לוקחים, שומטים את הקרקע מתחת לכל השרלטנים, שלכאורה מייצגים את בורא עולם עלי אדמות. מה שנקרא ממסד הדתי. מצד אחד המין האנושי יצא לחופשי, והיצירתיות שהמין האנושי עד לה מאז היא מדהימה. מצד שני, הגענו לתרבות שפע אדירה שאין לה תקדים בהיסטוריה האנושית, וככל שהשגנו יותר זכויות, זכויות דיבור, זכויות גישה למידע, יכולת גישה למידע, עם כל הטכנולוגיה המדהימה, שברגע שהותרו החרצובות, ולא צריך לבקש מאנשי הדת כל מיני היתרים, מה מותר ללמוד ומה מותר לעשות ומה מותר להמציא, והאם מותר להמציא קטר, ואם מותר להשתמש בכוח הגיטור, אולי זה כוח השטן, כל מיני דברים, כי ברגע שאנושות השתחררה מהסיפור הזה, דהרנו קדימה. מה הבעיה? שאתה דוהר קדימה, רואים מסרטים מצוירים לפעמים, אתה דוהר קדימה ואתה מגיע, עברת כבר, אתה מעל התאום, ואתה לא מבין שפתאום אתה תופש, אתה מעל התאום ואתה צונח. בנינו בתים והם ריקים. בנינו בבריאות ואורך ימים, אריכות ימים, וזה ריק. והסבל של הריקנות, הסבל של הריקנות מביא את המין האנושי למקומות קשים מאוד, של חוסר, של בדידות, של כאב מנטלי שחסר את החיבור לנשמה. לכן הרבה מאוד אנשים בעולם החופשי המודרני מחפשים חיבור אחר, הם קוראים לעצמם רוחניים אבל לא דתיים, והם בעצם משחקים בכל מיני משחקים של לקחת איזה שמניזם מפה, קצת מבודיזם, קצת מכל מיני משמש, ולנסות לייצר לעצמם את החיבור לעולם הרוחני. וגם פה, בקלות אפשר ליפול לכל מיני כתות ולכל מיני אנשים שישר מזהים את הרגישות, את התמימות, את חוסר ההבנה של החוקים והכלים. והתשובה שלנו נמצאת
בזוהר. אמר רבי יצחק, אור העליון שהוא זה אנפין ואור התחתון שהוא נוקבה כלולים יחד במילה ואתה, כי אתה הוא שם הנוקבה כנל, והוו הנוספת היא העולם הרוחני. זה אנפין. כמו שאתה אומר, ואתה מחיה את כולם. מה מחיה? כל דבר עלי אדמות, החיבור הזה. מי יש לו את היכולת ליצור את החיבור הזה? רק למחשבה ולרצון האנושי. ולכן בעצם, ואתה תצווה, מדובר פה על מצב שבו בורא עולם לא מצווה עלינו, הוא מלמד אותנו שכדי שהשפע הזה ישכון במעשה ידינו, בחיים שלנו, אנחנו קיבלנו את הסמכות מיקור חוץ, מה שנקרא, לצוות את השפע שייכנס לעולם שלנו. ולכן, ואתה תצווה בני ישראל, ואתה קרב אליך. בקיצור, אנחנו נחזור עכשיו לפסוק הראשון, ויקחו אליך שמן זית זך קטית למאור, להעלות נר תמיד. מה זה נר תמיד? מדליק עד שתהיה שלהבת עולה מאליה, לכן זה להעלות את הנר, רש"י אומר את זה. מה זה נר תמיד? כל לילה ולילה קרוי תמיד, כמו שאתה אומר, עולה תמיד, מערב עד בוקר. מה זה מערב עד בוקר? מדובר פה על המנורה. הוא לא מפרט מעבר, אבל בפרשת בעלותך, ספר במדבר, הוא כן מפרט. ופה אנחנו רואים את ההמשך. ספר במדבר, פרק ח' פסוק א', וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בהעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. הזוהר מסביר לנו, בפרשת במדבר כמובן, אמר רבי אבא, בוא וראה, בשעה שהכהן התכוון להדליק נרות למטה, למה הוא למטה? כי אתה חייב את התודעה הזאת שיש למטה ויש למעלה. יש העולם הגשמי, החושי, שהשכל שלנו תופס דרך החושים, זה למטה. והקריב את קטורת הסמים, גם כן הוא הקריב, זה נרות גשמיים, שמן זית גשמי, מנורה גשמית, קטורת ממרכיבים גשמיים. אבל שהוא התכוון להדליק את הנרות, כלומר היה צריך להיות פה כוונה. מה זה כוונה? אתה מכוון את הזרימה של השפע. באותה השעה העירו הנרות העליונים, ונקשר הכל יחד, והייתה שמחה וחדווה בכל העולמות. זה שכתוב, זה שאמר כתוב, שמן וקטורת ישמח לב. שוב, מה הוא אומר פה? בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. כלומר, בעלותך את הנרות, במה מדובר? שעל ידי זה שהכהן מדליק את הנרות למטה, הנרות הגשמיים, החושיים, במנורת הזהב, הוא בעצם מתכוון להדליק את הנרות במנורה העליונה, בעולם הרוחני, להדליק את הספירות העליונות בעץ החיים. שבע ספירות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. ולכן אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. הרי צריך להיות במנורה יאירו הנרות, על המנורה. מה זה אל מול פני המנורה? הנרות הרוחניים. למה מדליק הכהן צריך להדליק את הנרות במנורת הזהב? זה רומנטי, זה סמל לאומי. לא זה ולא זה. כל מעשה המשכן, ואתה תצווה. אתה, האדם, מצווה את הרוחניות בתוך המימד של הגשמיות. כשזה קורה, זה מביא שמחה בעליונים ובתחתונים. זה מה שמשמח. אם האדם לא מבין את מקומו בבריאה, והוא לא מבין שהוא אמור לצוות על האור, לשכון בכל אחד ממעשי ידיו, אנחנו בבעיה.
ואז מגיעה הריקנות החלולה של התרבות החומר, תרבות הצריכה, שזה משרת את המערכת, זה דת חדשה, דת שבה אתה נשטף במוח שהדת שלך, שאם אתה רוצה לשמור על מצב של מילוי בתחושת שפע, אתה צריך לעבוד קשה, להרוויח הרבה כסף ולבזבז את הכסף. תמיד יש איזה משהו שאתה צריך לקנות, שבגלל זה אתה עדיין לא שמח ואין לך סיפוק. והסיפוק מגיע ממה? מקנייה בלתי פוסקת, מעבודה בלתי פוסקת, מהישגיות, רק בעולם של חמשת החושים. הבלוף הזה הולך ומתברר. ולכן אנחנו רואים מגפה, מגפה בכל העולם כולו של צריכה של חומרים, נגד דיכאון, נגד התחושה הזאת של האובדן והריקנות, שהיא בעצם אוכלת בכל פה. את זה אתה רואה בכל מקום, אתה מסתכל שאתה על האנשים, אתה רואה את הריקנות, בוא נקנה את זה ובוא נקנה את זה, ולשם עוד לא היינו, וניסה לשם ונאכל את זה, וזה, היש לו מנה, רוצה מעתיים, זה בלתי, זה שאינו יודע סבאה. להלוקה שתי בנות, הב הב, זה נאמר פני הדור כפני הכלב. מה אומר הכלב? הב הב, כמו הלוקה, תביא לי, תביא לי, וזה אף פעם לא מספיק. אז בעצם, כאשר הפרשה מדברת על עניין עבודת הכהנים, שבעצם, אם זה על עבודת הכהנים, כמה כהנים יש בעולם? אומרים בערך 200,000. בשביל זה נכתבה פרשת תצווה, ממש לא, של כולנו. כי מה שהכהן לומד כאן, זה כולל את העבודה של כולנו. לכן אמרנו בפרשת תרומה, כשם שאומרים שביתו של הבריתי הוא מבצרו, אנחנו מבינים שהתורה אומרת לנו שביתו של האדם הוא מקדשו, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. כל העניין הזה שאנחנו צריכים לצוות את החיבור הזה בין הרוחני לגשמי, ולהשכין את השוכן בתוך השכינה, זה בעצם העבודה העיקרית, זה בעצם המשימה העיקרית שלנו. ועד שלא נהיה מודעים אליה, לא נעשה את זה. לא נעשה את הדבר שלשמו באנו לעולם הזה. אז נכון, יש אנשים שמשיגים הרבה בתים, פרסום וכן הלאה וכן הלאה, אבל אין מילוי. כי זה ריק, זה חלול. אז כאן יש לנו ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לכהנו לי, ואז ועשית בגדי קודש. מה זה בגדי קודש? מה ההבדל בין בגדי קודש לבגדים שלא בגדי קודש? יש משהו בבגד. הבגד משפיע על איך שאנחנו חווים ומרגישים. לפעמים אנחנו לובשים, יכולים ללבוש בגד חדש שלבשנו, וזה גורם לנו לאי נוחות נוראית. לא יכולים לתפקד. חייבים להחליף לבגד אחר. אבל היום ראיתי מחקר שהתפרסם רק לפני כמה שבועות. הוא מסביר שבעצם מישהו גילה שלכל חומר יש תדר מסוים, ובגדים שהם סינתטיים בדרך כלל מפוליאסטר, התדר שלהם הוא מאוד מאוד נמוך. כשלובשים את הבגד הזה, זה מחריב את והורס ומחבל בתדר של הגוף של האדם. הרי גוף האדם הוא בעצם סוללה חשמלית. אי אפשר לתאר את העבודה של השרירים, מערכת העצבים בעיקר, המוח, בלי תדרים חשמליים. שדות מגנטיים, שדות חשמליים למיניהם. זה עובד, חלק רציני מהעניין, זה זה. כלומר, כשאנחנו לובשים בגד, המטרה היא לא רק צניעות, מה שנקרא. לא, לא, הבגד, אומרים המקובלים, עובר, בונה לי שכבות של אורות מקיפים שמגנים. זה העניין של הטלית למשל. אבל מעבר לזה, אותו מחקר שהתפרסם לאחרונה מדבר גם
חומרים לבגדים ברמה הגבוהה ביותר, שזה ממש ברמה אנרגטית מאוד גבוהה, בעיקר פשטן טבעי, צמר טבעי, וגם כותנה. כאשר אדם לובש בגדי פשטן או צמר, זה מחזק ומשריין את העוצמות של השדה האנרגטי שלו, אותם כוחות חשמליים שבתוכו. אבל הוא אומר משהו אחר, אם ניקח בגד ונערבב בתוכו פשטן וצמר, פשטן וצמר שהם מאוד חזקים, אבל הם הפוכים, לכן הם מנטרלים זה את זה לכלום. כלומר, כשאתה לובש בגד של פשטן פשטן וצמר ביחד, זה מרוקן אותך, זה הורס לך את השדה. התורה קוראת לזה שעטנז, ואסור ללבוש שעטנז בכל צורה שהיא. מדוע? הנה הבנו. אלה הם שני כוחות שמאוד עוצמתיים, מאוד מחזקים, אבל הם מבטלים זה את זה. כי הם, אחד מושך לכיוון כזה, אחד מושך לכיוון הזה, אבל ביניהם מבטלים. לכן כל ההקפדה שלא ללבוש שעטנז. אבל רגע, מה אם אני לובש חולצת פשטן, ומאז זה סוודר צמר, אין בעיה. על כך הארי הקדוש מפרט, כל שכבה של בגד שאנחנו לובשים, מייצרת עוד שכבה של אנרגיה, של הגנה וחיזוק של שדות האנרגיה של כל אחד מאיתנו. שימו לב, בגדי הכהנים לכהן הדיוט, כהן פשוט רגיל, היו ארבעה בגדים, ארבעה בגדי כהונה, ארבעת הבגדים האלה כנגד י' ה' ו' וכנגד ה'. לעומת זה, בגד כהונה של הכהן הגדול זה שמונה בגדים. זה שם י' ק' ו' ק' ושם א' ד' נ' י', הזיווג ששניהם יחד. ולכן יש משמעות למספר של הבגדים, לצורה שמונחים בגדי קודש. מה הופך אותם לקודש? עצם זה שהכנתי אותם למטרה הזאת בצורה הזאת, ועצם זה שחשבתי על זה בזמן שלבשתי אותם. לכן גם הארי הקדוש אומר שמתלבשים, כל שכבת בגדים צריכים ללבוש אותה או להסיר אותה בנפרד. לפעמים קורה שבן אדם ממהר והוא מוריד גם את הסוודר וגם הגופייה במכה אחת כי הוא ממהר. לא, אתה צריך לתת לשכבות האלה להיבנות ולהיות מוסרות בזו אחר זו בנפרד, אחרת נוצר איזה וקום שגורם לשכחה. ולכן, עצם זה אנחנו רואים שבגדים, המטרה שלהם, זה לא רק חימום או הסתרה, אלא יותר, בעצם, אם אני חושב על זה, יש פה מהות מטאפיזית בבגדים. ואז זה ממשיך, ואתה תדבר על כל חכמי לב, פסוק ג' פרק כ"ח, אשר מילאתי ברוח חוכמה ועשו לי את בגדי אהרון לקדשו לכהנו לי, כמו שאמרנו, שמונה בגדים לבגדי אהרון, ומשמונה בגדי אהרון אנחנו לומדים על כל הכוחות של החסד בעולם. לא ניכנס לזה, זה מתמטיקה, לקדשו לכהנו לי, ואלה בגדים אשר עשו חושן ואפוד ומעיל וקטונת, תשבץ, מצנפת ואבנת, ועשו בגדי קודש לאהרון אחיך ולבעניו לכהנו לי. ופה אנחנו נכנסים לדבר נוסף. פה אנחנו מדברים על האפוד ועל החושן. כאשר האדם בעצם בונה את חייו, שבעצם אתה בונה כלים גשמיים כמו בית, בית זה כלי גשמי. ומתי אתה הופך את זה לבית ולא לסתם מבנה? יש חנוכת הבית. חנוכת הבית משון לחנך את הבית. לחנך אותו, איך אני מחנך אותו? אני מחנך אותו להתחבר לעץ החיים. איך אני עושה את זה? יש מזוזה, זה הסים של הבית. נכון, טלפון לא עובד בלי הסים? המזוזה זה הסים של הבית. שלכן לא שמים את זה במגירה, אלא יש מקום ששמים את הסים. כרטיס סים, טלפון, כדי שהוא יעבוד, צריך לשים את הכרטיסים במקום מדויק. לא דבר, המזוזה, זה בכניסה לבית או לחדר, מצד ימין, בתחתית השליש העליון. זה המקום שעכשיו הבית מחובר
עכשיו זה לא סתם מבנה, עכשיו זה בית לקדושה. הדלקת נרות שבת, אם אישה מדליקה את זה, ואם האישה לא מדליקה, גבר צריך להדליק את זה, זה כנגד מנורת הזהב. עכשיו זה לא סתם להדליק נר כי זה מסורת, כי סבתא שלי הדליקה. לא, על ידי הדלקת הנרות, אנחנו מצווים את הכוח של השבת שישרה בתוך הבית. אנחנו מעלים את המציאות של הבית למציאות של שבת. אחרי הדלקת נרות, הבית הוא כבר לא אותו בית, זה בית של שבת. השכינה של השבת, השלמות של השבת, שלום, שורה בבית. אז אם התפקיד של האישה הוא להרים את הבית, כי המלכות של הבית זה הבית עצמו. אבל אם אישה, אין אישה בבית, הגבר צריך לעשות את זה. אותו דבר, הקידוש. מה זה הקידוש? סבא שלי עושה קידוש. אבא שלי עושה... לא, לא. על ידי הכוס של היין, אנחנו מזמנים מקראי קודש, קוראים לקודש אל תוך הבית. והקדושה הזאת נרשמת בקירות, בחפצים. השולחן של השבת עם הפה לבנה מזמנת. השולחן מזמן, לשם כך עושים את זה, אומר הזוהר, אתה מכין את השולחן של שבת, שם עליו מפה לבנה ואת כל הכלים של שבת, אתה עורך אותו פה בעולם הזה וגם בעולם העליון. השולחן של שבת מחבר בין העולמות. הכוח הזה מחנך את הבית. הבית עכשיו נמצא במערכת שנקראת עץ החיים. חנוכת הבית, כאשר מביאים עניין אל הבית ולומדים דברים שקשורים לחנוכת הבית, שבעצם מדברים על מה? שעצם בניית הבית. אנחנו צריכים להכניס לפעמים, להזכיר בפה, לצוות, שהבית הזה יהיה מחובר לשפע של עץ החיים. הוא עכשיו לא רק כלי שבו אני יכול לשים את החפצים שלי, אז זה מחסן. לישון בלילה זה גם חדר במלון. זה לא בית מלון וזה לא מחסן. זה גם לא כספת שאני שם את הדברים היקרים שאספתי, ואני שם הרבה שמירה כדי שזה לא יגנב. לא. הבית הוא מקדש. ולכן אני צריך להתנהג בבית בהתאם להתנהגות במקדש, פחות או יותר. ברור שיש דברים ש... לכן יש עניין של קדושה של בית, ויש קדושה של בית כנסת או בית מדרש. זה שתי רמות של קדושה. עדיין יש עניין של קדושה של בית. ולכן, כמו שבכנסת ישנם כל מיני שלטים עם כל מיני שמות של שמות הבורא ופסוקים וכן הלאה כדי למשוך את השפע, בימים עד לפני כ-100 שנה, בכל בית יהודי כמעט היו גם כן שמות כאלה, אבל שמות שמתאימים לקדושה שיש בבית. כי בכל אופן בבית שאוכלים על השולחן ונשאר פסולת, ושילד יש בבית ויש לו משהו בחיתול. בכל אופן זו לא אותה קדושה, עדיין יש קדושה של הבית, שאנחנו מקפידים עליה עם המזוזה ועם חנוכת הבית, ועם זה שאנחנו מדליקים נרות בשבת, וזה שעושים קידוש בשבת ושוב. זה התפקיד של הגבר, אבל אם אין גבר שעושה את זה, האישה צריכה לעשות את זה. כולנו, יש לנו את הכוח לצוות, משהו לצוות את השכינה עם האור של הבורא, את השכינה והשוכן, הקדוש ברוך הוא והשכינה, ועל ידי הפעולות שאנחנו עושים בבית, שאנחנו מבשלים לשבת, ואנחנו אומרים על האוכל שאנחנו קונים אותו ומתחילים להכין אותו, לכבוד שבת קודש. והזוהר אומר, שמכינים את הדברים למשכן, היום לכבוד מלאכת המשכן. ועל ידי אמירה בפה, אנחנו בני אנוש, בני תמותה, מצווים על השפע האלוקי שישכון במעשי ידינו. ולכן, עם כל החומרנות, כפי שאמרתי את זה הרבה פעמים, כל החומרנות של העולם הזה שהוא כל כך ציני וכל כך חלול, ומצד אחד אתה מסתכל על ספרות וסרטים, שעוסקים בכוחות על, בקשפים, בקוסמות,
איך זה קשור בכלל? בעולם שהוא כל כך ציני וחומרני, ויש כל כך הרבה עיסוק בכוחות שהם מטאפיזיים, זה, למה עושים את הסרטים האלה? כי זה מוכר, כי אנשים קונים את זה, יש שוק. כי אנשים כל כך מורעבים. לפחות בסרט אתה מראה לו משהו מהסוג הזה, ואז אתה אומר לו, אבל זה סרט, בבית אל תעסקה. לא לעשות את זה בבית. ופה התורה מלמד אותנו, כן, אתה יכול לעשות את זה בבית. יש לך כוחות על, ואתה יכול לצוות אותם לעולם הזה. ושאתה מחובר, אתה מחובר לעץ החיים, על ידי הבגדים והבית והמעשים, והמודעות למילים שאתה מוציא מהפה שיש להם כוח, להוריד את השפע לעולם הזה, שמילה טובה יכולה לשנות עולמות. לשנות את התדר. מי שהיה פעם פרסום, איך קראו לו, מסע או מוטו, על על הכוח שבמים, המסרים שבמים, אני חושב ככה קראו לספר, והוא מראה איך שמדברים אל מים ומצווים עליהם לאהבה ותקווה וכן הלאה, משתנה המבנה המולקולרי של מה שנקרא האשכולות של המים, המבנה המרחבי של המולקולות של המים משתנה על ידי זה שאנחנו מדברים אל המים. אז אחרי שהבנו את זה, בואו נזהר שאנחנו מדברים בבית שלנו, בעסק, אל אנשים. ומה העניין של האפוד? כשעם ישראל רצה לדעת מה לעשות בשאלות שברומו של עולם, היו הולכים ושואלים את החושן. בחושן היו בו 12 אבנים כמניין שבטי ישראל, ועל אבנים היו רשומים שמות השבטים. וכשהיו עושים את הטקס ושואלים את השאלה, האותיות היו מתחילות להעיר. היו רושמים את הסדר של הערת האותיות, ואז היו מקבלים את הששובה. אין לנו חושן. למה זה לא הבנתי? כשאנחנו מחוברים לעץ החיים, אז אנחנו מתחברים לתודעה, תודעת על. זה ברור לכל אחד היום, בעיקר מי שקרא את הספר רעש של פרופסור דניאל קאנמן, זוכה פרס נובל. כאשר אנחנו מגיעים להחלטה בתחום של עיסוק, מקצוענות, אני מהנדס, אני אדריכל, אני שופט, אני שוטר, לא, אני פוליטיקאי, אני מנהל חברה, אני מנכ״ל, אני מנהל מדינה. איך אני יכול להתחבר להחלטות הנכונות? אז ברור, הוא מסביר, יש רעש. אם אני כועס, מפחד, כל עניין של רגשות שליליים פרימיטיביים, ברור שהתשובות שלי, החלטות שאני אגיע אליהן, לא בדיוק ישמשו את האינטרסים האמיתיים שלי. אבל כאשר אדם מצליח להמעיט את הרעש, זה השם של הספר, איכשהו הוא צריך מודע לרעש ומסוגל למעט את הרעש, להתחבר למקום של איזון, שלווה פנימית, ביטחון, כי זה נקרא בעצם חיבור לעץ החיים, עץ חיים היא למחזיקים בה, אז ברור שהמחשבות יהיו יותר מהירות, יותר מוארות, יותר תקינות, יותר שלמות. כולנו יודעים את זה מהניסיון האישי שלנו. כשאנחנו מחליטים החלטות ממקום של אינטרס, מתום של אגו, מתום של חוסר, ממקום של כעס ופחד, זה לא מביא אותנו למקום טוב. מי יכול לדעת, בעיקר בימינו, אף אחד לא יכול לחזות את התהליכים הפוליטיים, סוציו-אקונומיים, וכל החלטה, לקנות בית היום או מחר, לקנות, הרי זה כל כך תלוי בכל כך הרבה דברים. הרי יש אנטישמיות עכשיו, נניח בגל אנטישמיות ענק בארצות הברית, זה יעלה פה את המחיר של הנדלן. זה יוריד את הנדלן בארצות הברית, באירופה. ואלו הם דברים שקשורים. אני לא יודע מתי הגל יגיע לסיור, וזה יגרום לאנשים למכור בכל מחיר. מי יכול לחזות את זה?
אבל אם אני מחובר לעץ החיים, מגיעות המחשבות הנכונות בזמן הנכון. זה החושן והיפות שאנחנו נושאים איתנו, שאנחנו לובשים על עצמנו, שאנחנו מחויבים להיות אותו אדם שמצווה על השפע הרוחני להיכנס למימד הגשמי של המציאות. הוא לא מסוגל לקבל את העניין, שמה שאתה רואה זה מה שיש ואין מעבר לזה. אל תהיה תינוק, אל תהיה פרימיטיבי, לא, לא. אנחנו צריכים להמשיך להתקדם הלאה. העולם החדש שבו אנחנו משכינים את האלוקיות בכל מה שאנחנו עושים על ידי המילים והמעשים הפעולות שלנו. בהצלחה לכולנו, בעיקר בעולם כזה שאין מי שיודע מה ילד יום. שנהיה כולנו מוגנים ומחוברים לשפע, וסוף סוף ליישם את המוטל עלינו, כולנו. הצלחה.